לחכמים הוא מזכיר את מה ששכחו, ולטיפשים הוא מלמד את מה שלא למדו, את מה שלא ידעו. אותו אדם שאנחנו עוסקים בו, אותו צדיק וחסיד, אשר מכונה כאן הפרוש האמיתי, הוא מחובר לכל הקצוות. גם עם החכמים, עם גדולי החכמים, הם באים, הם שואלים, הוא נוהג בהם בכבוד, הוא מזכיר להם גם הלכות שהם למדו פעם ושכחו, ומתוך הקטגוריה הקודמת שנאמרה כאן, הענווה, לא מתוך התנשאות ולא מתוך לעג, ומדרך גיסה, הוא מחובר גם לאנשים הפשוטים ביותר ולטיפשים, הוא מלמד את מה שלא ידעו. בדרך כלל אנשים מחוברים לרובד חברתי מסוים. כל אחד יש לו את הרובד שלו. אתם תראו אנשים שהם לא כל כך חכמים, אין להם חברים חכמים. כל אחד מוצא את העסוק שלו. ותמצאו חכמים גדולים, אין להם חברים טיפשים. כל החברים שלהם אנשים מלומדים וכדומה, וכך בכל תחום, אדם מחובר. אתם תראו אנשים עשירים, כל החברים שלהם רק עשירים. והם גרים בשכונות של עשירים, ומבלים בבתי קפה ומסעדות של עשירים הכל. ולעומת זאת אנשים פשוטים ועניים, גם כן. יש להם את השכונות שלהם, את האווירה שלהם, אפילו בתי כנסת שלהם, הכל. אותו אדם גדול, הוא מחובר לכולם. לעשירים ולעניים, לחכמים ולטיפשים. ובכולם נוהג כבוד. ולכולם נותן את מה שהוא יכול לתת, את מה שהם יכולים לקבל. זה מה שהוא אומר כאן. לטיפשים הוא מלמד את מה שלא ידעו. והוא לא אומר, מה קל להלכות פשוטות, קל לשאלות פשוטות, אתה בא לשאול אותי, איך תשאל את החבר שלך, איך תשאל את הרב שלך? לא. לא ראינו כאלה דברים מעולם, לא אצל הרב עובדיה זכרונו לברכה, או לא אצל הרב אלישיב זכרונו לברכה. תמיד בתור היו גאוני העולם, עשירי העולם, וגם עמי ארצות גמורים, וגם עניים מרודים. וכולם זכו לאותו יחס של כבוד, של התייחסות למה שהוא צריך. אז גם כשבן אדם בא ושאל שאלות מאוד מאוד פשוטות, ואני ראיתי בעיניי, זה ממש היה מקומם, אני לא הייתי יכול לסבול את זה. היה שנים, שנים ארוכות, הרב היה בא בחופש. הייתי שבא בתוש חודש אלול, כאן אצל הבת שלו, הרבנית לאה, זכרונה לברכה, היה גם כאן. היה מתפלל כל בוקר בשעה 6:30 בבוקר, ובכנסת אגרה למעלה. אז גם אני השתדלתי תמיד באותם זמנים להתפלל שם ולעמוד על ידו אחריו. והייתי רואה אחרי התפילה, רק התחיל לראות את התפילין. באו אנשים, איזה שאלות. הרב, במשנה ברורה כתוב ככה, אז נוהגים ככה? כן. במשנה ברורה כתוב ככה, אז עושים ככה? כן. מה אתה... כתוב, תעשה, מה? ממש? הוא רצה לשאול את הרב. ולכולם הייתה לו סבלנות, ולכולם הוא ענה מנחת רוח, לא בנזיפה, לא בגיערה, אפילו לא... ראו על הפנים שלו שהוא לא מרוצה, ש... בסוף הוא הפסיק לבוא, לא נתנו לו כאן מנוחה, זה מה שהוא עשה. גם שהוא היה הולך לטייל, איזה סיבוב, מהחתן שלו, שהוא בא לנופש, נופש. כל היום עכשיו למד שם בבית. גם אז לא נתנו לו ללכת. כל הרחוב, כל אחד בא, איזה שאלה, אתה, הוא עושה לישון. הוא ענה לכולם, אבל בסוף הוא פה לא יכול להיות כאן. הוא הלך למקום אחר, טלסטון. אבל זה מה שהוא אומר כאן. הוא מזכיר את מה שכחו לחכמים. מתוך נועם, מתוך עדינות, מתוך שלווה, מתוך כבוד. ואותו דבר על הקצה השני.
לאותם אנשים שלא יודעים כלום. כל מעשה טוב שאחרים עושים, יותר טוב בעיניו ממה שהוא עושה. נזכרו מה שכותב הרמב"ן בגירת הרמב"ן. אנחנו עוסקים כאן באנשים גדולי גדולי הדור ממש, שמדקדקים בכל מילה, בכל מעשה, בכל דבר. אבל יש להם עין טובה. כותב הרמב"ן באיגרת שלו לבנו, כל אדם יהיה גדול ממך בעיניך. כל אדם. ואם אתה חכם והוא עם הארץ, תגיד, מה נעשה מסכן, הוא לא זכה ללמוד הרבה. יהיו תנאי החיים ככה וככה. ואם הוא בכל אופן עושה מצוות, אז יש לו שכר הרבה יותר ממני. כי אני זכיתי ללמוד הרבה, זכיתי לשמש גדולי הדור, אז מה החוכמה? זאת אומרת, גם את אותם אנשים פשוטים, כל מעשה טוב שאחרים עושים, יותר טוב בעיניו ממה שהוא עושה. כשהקדוש ברוך הוא רצה לשלוח את משה לגאול את ישראל, הוא אמר, שלח נא ביד תשלח. אומר הרמב"ן במקום, משה אמר לקדוש ברוך הוא, כל בן אדם בעולם שאתה תשלח הוא יותר טוב ממני. הוא יותר טוב ממני. ומשה כבר היה מילדות גדול בענקים. משה. וכאן אנחנו מדברים על משה בגיל 80, שאין ארוך לגדולתו, שהוא נמצא בדרגת הנבואה שאלוקים מדבר איתו. ובכל אופן הוא מסתכל על מעשים של אחרים בצורת זכות. זה שדיברנו הרבה פעמים, שבאדם צריך להתאמן, כמו שאומר הרבי רבי אלימלך, לראות מעלת זולתנו, ולא איזה צדיקים גדולים וחסידים. כל מעשה טוב שאחרים עושים, וזה מה שהנחה הרמב"ן את הבן שלו, לראות את המעשה של השני תמיד בחיוב, לא בקטרוק, למה אמרת ככה, למה עשית ככה, למה השתכלת ככה. מה אתה רוצה? היית צריך להגיד ככה, ולמה לא עשית ככה, והיית צריך לעשות ככה. זה ההפך מהפירוש. הפירוש לא מסתכל על השני בצורה ביקורתית, הוא מסתכל על עצמו בצורה ביקורתית. השני הוא מסתכל בצורה שדם אותו תמיד לקו זכות. והמעשה שהוא עושה, בין אם זה תפילה, בין אם זה לימוד, בין אם זה חסד, בכל מעשה, הוא רואה את ה... זכות שבדבר. הוא דן את האדם בכל מצב שהוא, איך הוא נותן. כותב הגר"א באבן שלמה, שעדיף שבאדם יהיה עני מאשר חכם, מאשר עשיר. כי אם הוא עני, סביר שהוא נותן צדקה כמו שצריך. אם הוא עשיר, כמעט אין עשיר אחד שנותן צדקה כמה שהוא צריך. אז עדיף שהוא יהיה עני ויתן צדקה כמה שהוא צריך. לכן הנוגע לענייננו. ואינם רואים מישהו נותן צדקה. אז המבט של האדם אמיתי, כל כך קצת, כמה הוא כבר נותן. המבט של אותו עשיד, של אותו פירוש, הוא בדיוק ההפך. בקושי יש לו כסף, בקושי זה אברך מסכן, והנה הוא נותן מעשר כל חודש. ואני, אני עשיר, אני לא נותן כל כך הרבה. הנה, הוא נותן במאור פנים. אני ככה נותן כי אין ברירה. כאן זה מה שאמר רבי למלך, שתי עיניים בשביל האדם. עין אחד לראות את מעלת זולתו, ועין שנייה לראות את חסרונות עצמו, את הביקורת. אצל בני אדם, כרגיל, זה פועל להפך. הם רואים את המעלות של עצמם ואת החסרונות של הזולת. זה מה שהוא אומר. הפירוש הזה, כל מעשה טוב שבן אדם עושה, הוא עוד מעלה אותו, משבח אותו, מרומם אותו, מקדיל אותו. ולכן הוא מסתכל על כולם ודן אותם לקו זכות. להבדיל מאותו חינוך טיפשי שאנשים חיים בו. אני ביקורתי וצריך להיות ביקורתי ולא צריך ככה. זו טעות חמורה. טעות חמורה, ממש. זה העולם כביכול היום. מי מחדיר את זה? אותה תרבות של עיתונאים ועיתונות ותקשורת. שכל מה שיש להם זה רק לעשות ביקורות על אחרים. אבל מעולם הם לא עמדו בריא והסתכלו על עצמם. מי הם? אנשים ריקים ופוחזים. אני מכיר אותם. כלום. אז כל מה שהם רואים בזולת זה את מומי עצמם. כי כל הפוסל ומומו פוסל.
ולכן גם כשהצדיק רואה אצל השני איזה חיסרון, הוא אומר סימן שזה נמצא בי. כי אם לא, לא הייתי רואה את זה כמו שהערכנו בשעתו. הוא מכיר את חסרונותיו. זוכר את עוונותיו. אותו אדם פרוש שאנחנו מדברים כאן, הוא מכיר את חסרונותיו. זו מעלה גדולה מאוד. מעלה גדולה מאוד. שרק בודדים בודדים, זה נמצא אצלהם. אני כבר קראתי ביוגרפיות של אנשים, אוטוביוגרפיות של אנשים שכתבו עצמם. אנשים כמובן מכל השכבות, שלא לדבר על רעיונות שהיו להם עם עיתונאים וכדומה. ומעולם לא שמעתי אצל אף אחד מהם, מעולם, שהוא יזכיר את החיסרון שיש בו. אז זה ספר ביוגרפיה. שני כרכים אוטוביוגרפיה. והוא דומה למלאך השם. כולו נופת צופים, כולו מעלות. אין לו שום חיסרון. הוא לא עשה טעות אחת בכל החיים שלו. הוא לא חטא בכלום. נו, אצל הצדיקים זה בדיוק הפוך. מי לנו גדול מעזרא הסופר? עזרא הסופר שעליו אמרו חז"ל שראויה הייתה התורה להינתן על ידו, אלא הקדים אותו משה. תבינו מי זה. עזרא הסופר שהיה נביא. חז"ל אומרים שמלאכי זה עזרא. נביא מלאכי. מה הוא אומר? בושתי אלוקיי להרים פניי אליך, תקראו בספר עזרא. נאום שלם ארוך, שכולו מומים של עצמו. בושתי. הדרגה של הצדיקים, הוא מכיר את חסרונותיו. והוא לא מאשים את אלוקים. ואדם רגיל, גם אם יש לו איזה חיסרון, הוא יודע, ואין ברירה. זה ככה, זה ככה, חיסרון גופני, חיסרון נפשי, חיסרון משפחתי, הוא מאשים את אלוקים כרגיל. פתאום הוא נהיה מאמין גדול. הרי מי עשה אותי אלוקים? מי מקיים אותי אלוקים? מי אשם בכל החסרונות שלי? הוא, יש לו כבר כתובת. כבר, אם הוא כבר כן מכיר את החיסרון, כי הוא נלט לכיר בו, כי יש לו מום גופני, מום נפשי וכדומה, אז שוב, הוא לא ישים את עצמו. הוא ישים את אלוקים, יש לו כבר כתובת. לפעמים גם את אמא שלו, את אבא שלו, לא חשוב מי. יש ספסל מורשעים גדול. הצדיק לא ככה. הוא מכיר את חסרונותיו, אומר, אני אשם. אני יכלתי לתקן את זה, יכלתי לתקן את זה, הכל. לא עבדתי כמו שצריך. לא עבדתי. לכן זה מתקשר, זוכר את עוונותיו. גם את חסרונותיו שהוא זוכר ומכיר ויודע, הוא משתדל לתקן עד הרגע האחרון. כמו אותה אמרה של רבי ישראל סלנטר, בזמן שהנר דולק, עוד אפשר לתקן. והוא לא אומר, תראה, זה כבר חיסרון, ככה נולדתי, זה כבר 30 שנה, 70 שנה, בוא תעזור. לא. הוא מכיר את חסרונותיו ומטפל בהם, ומתאמץ עד הרגע האחרון. ואני הכרתי גדולי עולם, וראיתי איך שכל החיים, ממש עוד ידובון בסביבה, דשנים ורעננים יהיו. מה פרוש דשנים ורעננים יהיו? צדיק כתמר יפרח כתוב. נמשל האדם לעץ, כמו שכתוב, כאדם עץ השדה. אז, עץ צעיר אפשר לכופף. אתם תעברו על יד בתים, תראו לפעמים שכופפו עץ בצד ימין, עץ בצד שמאל, ועשו כזה שער יפה לבניין, לכניסה. אבל זה אפשר לעשות רק בעץ צעיר, בענפים צעירים. עץ מבוגר, אם תנסה לכופף אותו, הוא יסבר. הוא לא ניתן לכיפוף. המעלה של הצדיקים, עוד ינובון בסביבה דשנים ורעננים יהיו. הם תמיד ירוקים. מה פירוש ירוקים? הם מתקנים את המידות. הם מכופפים את עצמם. הם שוברים את עצמם. הם משנים את עצמם. הם לא אומרים ככה אני וזה אני, ובן אדם מסתכל בראי ואומר אני פרה קדושה. אסור לשחוט אותי. הוא פרה קדושה.
אז את זה אני לא אשנה, וזה אני אשאר, וכך אני. הפוך. הצדיקים חותכים בבשר החי כל הזמן. חותכים בבשר החי. נמצאים בתוך הסדנה, עד נשמתם האחרונה, זה מה שהוא אומר כאן. הוא מכיר את חסרונתם. זה א' ב'. אמר כבר אבן עזרא פתגם, אם את עצמו אינו מכיר, את אלוקיו כיצד יכיר, אם האדם לא יודע את הנפש שלו, את החסרונות שלו, את המציאות שלו, ואת המהות, איך הוא יכול להכיר את האלוקים, איך הוא יכול לבוא את האלוקים. כאן הכל מתחיל. לכן יסוד היסודות שבן אדם ידע את מעלותיו, וזה כבר הוזכר, כי אם הוא לא ידע את מעלותיו, הוא גם לא ידע איך לתקן את חסרונותיו. כי את החסרונות מתקנים בעזרת המעלות. כמו שכל בעל מקצוע יש לו ערכיים, כלי עבודה, ארגז כלים. אז הוא צריך לדעת מה המכונה המקולקלת, ואז עם אותם כלים, מברק, צוות, פטיש וכדומה, הוא מתקן. אבל אם הוא לא יכיר את הארגז כלי עבודה, הוא לא יודע מה הארגז מכיל, והוא לא יודע איך לעבוד עם הכלים, גם אם הוא יזהה מה מקולקל במכונה, הוא אומר, אי אפשר תקן. מה אפשר תקן? הנה יש לך כאן את הכלים מתוך הארגז. אבל אני לא יודע איך משתמשים בכלים האלה. נכון, אז אל תהיה בעל מלאכה. איך תלמד? את החסרונות של האדם הוא יכול לתקן בעזרת מעלותיו. אז כבר למדנו שהפרוש ילמד ויודע ומכיר את מעלותיו. ואז הוא מכיר את חסרונותיו ומשתדל תמיד לתקן אותם עד הדקה האחרונה. כל זמן שהוא חי. הוא להפך, זוכר את עוונותיו. הוא לא שוכח ולא מתעלם ומשתדל לחזור בתשובה. עוון שחוזרים עליו בתשובה שלמה, כתוב בספרים הקדושים שוכחים אותו. רבי צדוק הכהן מלובלין ועוד ספרים, כותבים כמה וכמה פעמים, שהסימן לבן אדם שזה תוקן, שהוא לא זוכר את זה בכלל, נמחק, נמחק. אז הצדיק יודע, הפרוש יודע, כל זמן שהוא זוכר את עוונותיו, אז הם קיימים. ואם קיימים, הוא משתדל לחזור עליהם בתשובה, ולתקן אותם כמו שצריך. מה שצריך. זוהי עבודה פנימית. ראינו מעלות חיצוניות, מעלות בדיבור, כמו שראינו, עונה לחכמים ומשיב לטיפשים, ועכשיו אנחנו רואים מעלות פנימיות. עבודה ממושכת אינטנסיבית שאף אחד לא רואה אותה בחוץ. את המעלות והעבודה של הפרוש ברמה חיצונית אפשר לראות. את העבודה שלו הפנימית זה בלתי אפשרי לראות. רק עין בוחנת יכולה לראות איזושהי אדווה מסוימת. אבל זו עבודה פנימית מתמשכת, שנמשכת כל הזמן, כל החיים, בתוך הנפש של האדם. זה הסימן של אותו חסיד. ולכן הוא אף פעם לא נמצא ברמה של גאווה. מפני שכשהוא יודע את החסרונות שלו ואת העוונות שלו, מה לא להתגאות על אחרים. זה אחד האלמנטים הכבדים, אולי הכבד שבהם, שגורם לענווה של אותו ראש.